מה קורה, מקווה שיש לכם אחלה יום. אז מלא זמן עבר מאז שעשיתי עדכון הריון, ואני חושבת שכבר הגיע הזמן. אז באופן רשמי אני נכנסתי לחודש שמיני, ואני בטוחה שיש הרבה מכם שיושבות עכשיו ואומרות, וואו, זה עובר ממש מהר. ואני אומרת לעצמי, מתי זה ייגמר כבר? האמת שההיריון הזה עובר לי הרבה יותר לאט מההיריון הראשון. לא שאני סובלת, לא שקשה לי באופן מיוחד, אבל אני מתה כבר לקבל את הגוף שלי בחזרה. ואני לא אומרת את זה מהמקום של איך אני נראית, או הגודל, או הבגדים. אני דווקא אומרת את זה מהמקום של ה... באנגלית אומרים mobility, אני חושבת שבעברית אומרים ניידות, כאילו האפשרות שלי לזוז. כשיש עוד ילדה בבית, ואני בטוחה שהאימהות היותר מנוסות ממני אפילו יכולות להזדהות עם זה, קשה פיזית לתפקד עם שאר הילדים, אם זה לרים את ליה, לעשות לה אמבטיה, לשבת איתה על הרצפה ולשחק איתה משחקים שאני רוצה לשחק איתה, אני כזה, או, כואב לי הגב, או, לא נוח, כל מיני דברים כאלה שהייתי מאוד רוצה לעשות, אם זה להוציא את ג'אנגו, אני מרגישה, ג'אנגו הוא כלב מאוד מאוד גדול ויש בו הרבה כוח, ואם הוא רואה כאילו כלב או מישהו ומתלהב ומושך, זה מסוכן לבטן, אז אני כבר לא מוציאה אותו, אני מרגישה כאילו... trapped in my own body כזה, ולישון, זה בכלל, אני חייבת להתקן אתכם לגבי השינה, המצב לא טוב, לא נוח לי במיטה, אני ישנה עם 7,000 קריות, מנסה לשים אותם בין הרגליים ועל הצד, ועל הצד כואב לי בגלל העגיל, אז בגלל זה החלפתי לעגילים הקטנים שלי עוד פעם, אם שמתם לב, כי העגילים הגדולים, בגלל שאני ישנה עכשיו על הצד, ממש התחילו לכאוב לי. בלילה שצריך לקום לליה, לוקח לי רבע שעה, לפעמים היא קמה, היא בוכה, כי רק רוצים שתוך 30 שניות יכניסו לה חזרה את המוצץ, ואז היא חוזרת לישון. ואני כאילו לוקח לי רבע שעה לצאת מהמיטה, ואז הכל הולך, ואז היא בוכה, מתחילה להתעורר, ואז צריך כבר להכין לבקבוק, ועוד פעם לנסות להרדים אותה. אז זה כבר הגיע למצב שכאילו, אני אומרת לי, דני, דני, לך אתה, לך אתה, מהר, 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 וכאילו לא נעים לי ממנו, כי כל לילה הוא קם אליה. שרות לא באמת רציניות או אמיתיות, אבל אלה הדברים הקטנים שאנחנו מתמודדים איתם עכשיו. מעבר לזה, אבל אני באמת מרגישה טוב. יש לי צרבות, אבל הרבה פחות ממה שהיה לי בהיריון הראשון. אני העליתי הרבה פחות במשקל, מי שצופה בערוץ השני שלי כבר ראה. שהייתי אצל האחיות ושקלו אותי, ואם אני לא טועה עליתי משהו כמו 11-11.5 קילו בינתיים, שזה סביר, נורמלי, רגיל, אני משערת שבקצב הזה אני בטח יגיע ל-13-14 קילו עד סוף ההיריון, שאני מאוד מרוצה מזה, לפי המשקל שלי מלפני ההיריון, אני אמורה לעלות משהו בין 11 ל-16 קילו, אז אני ממש בטווח הזה, אז אני מרגישה בסדר גמור. לגבי בדיקות, אז עשיתי את בדיקת המסת סוכר שראיתם גם בערוץ השני, והכל יצא תקין, ומאז הספקתי כבר לעשות הערכת משקל. הערכת משקל זה הערכת משקל של העובר, לא הערכת משקל שלי. היא בסביבות הקילו 800, קצת יותר מקילו 800, שזה בסדר גמור, אני עשיתי את הבדיקה בשבוע 31, סוף שבוע 31, אז זה בסדר גמור. אני רק בתקווה שהערכה באמת נכונה, אני שמעתי על יותר מדי מקרים שטעו בערכת משקל, ומגיעים לחדר לידה, ופתאום רק, כאילו מה זה פתאום, רק אחרי הלידה מגלים שהתינוק, לא יודעת, בגודל של איזה 6 קילו. אחד הטיפים שאני בעצם קיבלתי כשבחרתי איפה אני הולכת ללדת, ואני חושבת שזה טיפ ממש ממש טוב לכל מי שאולי בהיריון וחושבת על זה. זה בסוף, כל הבתי חולים בארץ הם פחות או יותר באותה רמה, והרבה תלוי על איזה מיילדת את נופלת באותו יום. וכאילו השיקול בתכלס חשוב, זה כמה זמן בעלך יצטרך לעמוד בפקקים כשהוא בא לבקר אותך. וזה כל כך נכון, כי בהיריון הראשון, פתאום את מגלה ששכחת להביא משהו, שאת צריכה משהו מהבית, ששכחת מתן, שלא יודעת מה, ואני פשוט הרצתי את עידן, הלוך חזור הביתה, כאילו בגלל שזה לא רחוק. היה לנו גם כמובן את ג'אנגו בבית, אז הוא כל פעם יכל נורא בקלות לקפוץ הביתה, להוציא אותו, להכיל אותו, לטפל גם בו. אני חושבת שזה שיקול ממש ממש חשוב למי שמתלבטת איפה ללדת, אני חושבת שבאמת תלכו למקום קרוב לבית, כי זה ממש ממש מקל, ואני אישית לא מאמינה בכל הדברים האלה שכולם אומרים, תל השומר זה הכי טוב, לא,
לניאדו זה הכי טוב, לא בבית חולים מאיר זה הכי טוב, וכולם אומרים לי, שמעתי סיפורי זוועה על איכילוב, וכאילו לי הייתה חוויה באמת מדהימה שם. אני קצת בלחץ מזה שאין לי מקום במלונית, זה מה שהתחלתי לספר לכם, אז אני התקשרתי בעצם להזמין מקום במלונית, והם אמרו לי שהם מלאים, ואני כזה, מה? איך אתם יכולים להיות מלאים? אז הם בעצם לוקחים סטנדביי, זאת אומרת שילמתי איזשהו פיקדון בשביל להיות על סטנדביי, שאם במקרה באותו יום אני מגיעה ויש מקום, אז הם כן יכולים להעביר אותי למלונית, אבל יש עדיפות למי שהזמין המקום כשהיה המקום. הנה הבטן שלי כרגע, ובהחלט מי שעוקבת אחריי מהרעיון הראשון יודעת שזה שונה לגמרי, הגוף שלי נראה שונה לגמרי, כן, אני בטרנינג כזה של הריון וגם חולצת הריון, ששניהם קניתי הזמנתי אותם מאסוס, והם שניהם של מותג שקוראים להם מאמלישס, קוראים למותג מאמלישס. כל מי שבהריון, הולכת להיות בהריון, אני ממש ממש ממליצה על המותג הזה, הבגדים ממש ממש איכותיים, לא יקרים, והמידות באמת טובות, וכל מה שהזמנתי מהמותג הזה אני ממש ממש מרוצה. יש מותגים אחרים שהזמנתי מאסוס שהייתי פחות מרוצה, אבל זה מותג באמת שאני ממליצה לכם בחום. מה עוד אני יכולה להתקן אתכם? אני פחות נפוחה מההיריון הקודם, אין לי בצקות ברגליים כמו שהיה לי בינתיים, כן? יש לי עוד חודשיים, יכול להיות שזה עוד יקרה. הטבעות שלי בהיריון הקודם נורא צחקו עליי שהיו לי אצבעות של... איך הם קראו לזה? אצבעות קבב או משהו כזה? הטבעות שלי נתקעו לי על האצבעות, ואני זוכרת בהיריון הקודם, העליתי תמונה של מדריך לק כזה, וקיבלתי מלא מלא תגובות שאנשים רשמו לי, אשלי תורידי את הטבעות לפני שתצליחי להוריד אותם יותר. אז אני פחות נפוחה הפעם, אני חושבת שזה גם בגלל שאני אוכלת הרבה פחות מלוח הפעם. בהיריון הראשון היה לי כל הזמן בא אוכל מלוח וחריף ומטובל, וכן, אני חושבת שזה אחד הסיבות שממש התנפחתי. הקטע הזה עם המתוק לא עבר לי, אני עדיין בא לי מתוק, מי שעוקבת אחריי בסנאפצ'אט יודעת שאני, יש לי נטייה להיכנס לקונדטוריות ולצאת משם עם שתי עוגות. לגבי שם, אני יודעת שאתם מתות כבר לדעת, אז האמת שיש לנו כבר כמה ברשימה. אני חייבת להגיד שה2-3 כאילו בטופ של הרשימה שלנו כרגע, אף אחת לא הציעה את השמות האלה. קיבלנו המון הצעות לשמות, שאני חושבת שבטופ של מה שאתם רושמות לי זה אמה, המון המון אמרתם לי את השם אמה. זה לא אופציה מבחינתי, לא שחס וחלילה אני לא אוהבת את השם או פוגעת במישהי שזה השם שלה, אבל מבחינתי זה כאילו לא אופציה. אמרתם לי המון על מאיה או מיה או דברים כאלה או מאי, אז מיה לא, כי יש לי את האחיינית מיה, וגם מאיה, שאני חושבת שזה שם ממש ממש יפה, כאילו לא בא לי עליו, לא יודעת, אז לא. ומה עוד, מלא נטע אמרתם לי, צריך שיהיו כמה אופציות, ואז שרואים את התינוק, צריך להחליט, כי לפעמים השם לא מתאים במראה, כאילו, אתם מבינים מה אני אומרת? צריך לראות שזה באמת מתאים כשרואים את התינוק. אז תמיד, גם עם לי, היו לנו כזה 2-3 אופציות, וכשראינו אותה החלטנו, אני לא אספר לכם את השמות, כי גם אני חושבת שזה כזה מזל רע, וגם אני רוצה לשמור קצת על אלמנט ההפתעה. אני לאט לאט מפסיקה לעשות סדנאות, אני כבר הפסקתי, אני קיבלתי החלטה מזמן שבינואר פברואר אני כבר לא מקבלת לקוחות לאיפור. פברואר כמובן, כי אני באמת לא יכולה להתחייב על העניין הזה של אני לא יודעת מתי אני ילד. ועל ינואר, כי קיבלתי החלטה שאני רוצה קצת להוריד עומס מעצמי במהלך חודש ינואר, כדי שאני אוכל באמת להתחיל להתכונן לקראת הלידה, מזה שאני רוצה, אני מאוד מאוד מקווה שחודש אחרי הלידה אני יוכל לקחת מין סוג של חופשת לידה לעצמי, שזה אומר קצת להתרחק מהמברשות, מכל העסק הזה, ולתת לאנשים שעובדים אצלי באמת לנהל את זה, וגם כמובן לא לצלם סרטונים. אני חושבת ש
לפחות בשבועיים הראשונים אני כנראה לא אצלם, יכול להיות שאני נורא אתגעגע אליכם ואני אדליק את המצלמה וכאילו אני רק ארצה לדבר איתכם ולהדכן אתכם, אבל נראה לי מדריכי איפור ודברים כאלה פחות, אז אני רוצה ככה באמת בחודש הקרוב להכין סרטונים מראש, שיהיה תוכן, כי התוכן ימשיך לעלות, אני פשוט רוצה שזה יהיה הכל מוכן מראש. יש כמה פרויקטים מאוד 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 גדולים שאני עובדת עליהם ל-2016, אז רציתי באמת לפנות את ינואר ופברואר מסדנאות ולקוחות בשביל שאני אוכל להתפנות ולעבוד על הדברים האלה. קווה שאתם לא שומעים את זה, הם משפצים פה דירה ממול ויש את שומעים את זה? יש את השרוול הזה, שאגב זה המצאה ישראלית, והם זורקים את כל הזבל בפנים ונראה לי זה מה ששומעים. אז כן, כל מי שהתקשרה להתעניין לגבי איפור, סדנאות, דברים כאלה, כרגע אנחנו לא מתאמים שום דבר לגבי חתונות וכאלה. גם פה אני לצערי לא יכולה להתחייב, כי אני לא יודעת, לגבי כל הפרויקטים ממש גדולים שאני עובדת עליהם, אני לא יודעת כמה עמוסה אני אהיה שנה הבאה, אז אני לא יודעת אם יהיה לי זמן באמת להפר כן או לא. אני יודעת שמלא מכם התקשרתם לתאם ונורא התאכזבתם, כי כאילו אמרו לכם מה שלי לא מתאמת עכשיו, ושאלתם מה זה אומר היא לא מתאמת, מה זאת אומרת היא לא מתאמת, אז כן, זה הסיבה, אני כרגע לא מתאמת סדנות ואיפורים עד לאחרי הלידה, ואז אחר כך כבר נעדכן אתכם לגבי זה. אני יודעת שהמון מכם רציתם לראות יותר תוכן שהוא מעבר לאיפור, שהוא מעבר לטיפוח גם, שהוא משלב קצת יותר נושאים של הורות והיריון וטיפים לתינוק ופייבוריטס ואיך גורמים לתינוק לישון טוב בלילה ודברים כאלה, אז אני יודעת שזה באמת מעניין אתכם להמון נשים שצופות בי, אז קיבלתי כזה על עצמי לנסות, אני מקווה שאני אעמוד בזה, לפחות פעם בחודש לעלות סרטון שהוא קשור איכשהו לנושאים האלה של הורות ואימהות ולא יודעת, כל מיני עולמות תוכן אחרים. אז אם יש לכם כבר רעיונות לגבי זה, לגבי מה הייתם רוצים לשמוע בקטגוריה הזו, בתחום הזה של היותר הורות ולייפסטייל ודברים אחרים, אני אשמח, תרשמו לי אותם למטה, כי עכשיו אני כזה אוספת רעיונות ורושמת לעצמי כדי לתכנן את השנה הבאה. זהו, אם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח גם, תרשמו לי אותם למטה, אני אשתדל מאוד לענות לכם על השאלות. מי שכן עוקבת אחריי בסנאפצ'אט, זה מקום נהדר, לפעמים אני כזה קוראת את התגובות או את השאלות שלכם ועונה בכל רם דרך הסנאפצ'אט, אז תצטרפו אליי לסנאפצ'אט, זה מקום ממש ממש מגניב, גם אם את יותר בוגרת ואת אומרת כאילו מה זה קשור אליי, זה מקום של ילדות, הסנאפצ'אט זה מה זה מגניב ואני התמכרתי, באופן רשמי התמכרתי, אני אוהבת את המקום הזה, הוא כיפי נורא, אז השם שלי בסנאפצ'אט זה AWB Makeup, למי שעוד לא יודעת, תצטרפו אליי לשם, כן, ואני מרגישה שהקהילה נורא נורא חזקה שם בסנאפצ'אט, אז זה ממש כיף, ומי שעוקבת אחריי שם מקבלת עוד המון ממני, אם אתם רוצים, אם אתם לא רוצים לא צריך. אז זהו, שיהיה לכולם אחלה יום, אני אוהבת אתכם, כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye.